יש פסק הלכה שיש איסור מהתורה לקנות מוצרים מן החי, חד משמעית. לכן אסר אכילת בעלי חיים לאדם. על בשר כשר אנחנו מדברים, שלא תתבלבלו. ככה אומר לנו, זה אחד מהראשונים הגדולים, זה מזיק לנפש. אין הבדל בין צער האדם וצער שאר בעלי החיים. זו אמירה ממש מחייבת ומצמררת. והרמב"ם יכול להגיד את זה. לא יותר טוב שלא נאכל. בדין אסור לך לאכול בשר. אנחנו לא יודעים עכשיו איך להתמודד עם זה. אתה יודע איך הותר בשר? בדיוק באותה מידה שהותר לחטוף אישה משדה הקרב ולקחת. היתר הכי בזוי שיש בתורה שאף אחד לא עושה אותו. החזרת לי את האמון ביהדות. אני שמח, זה עוד כלום, לא נגענו היום בגרגיר.